הוא מתרומם, הוא מסתובב כרגע, כביכולו כלפי מעלה. אתה הוא יורד לעבר התעלה. והנה יש להם מטוסים שלנו מתקרבים לתעלה, יורים עליהם, אבל הם מצילים את פצצותיהם, הם ממשיכים. אחד כבר חלף וחזר, וגם השני. הם באו נמוכים, התרוממו, הטילו את הפצצות ושוב ירדו נמוך מאוד. ייתכן שכך קשה יותר לפגוע בהם. מטוסים שלנו. כל הזמן מטוסים שלנו עוברים כאן. אני עד לקרב אוויר בין המטוס שלנו ובין מטוס מיג. המטוס המצרי פונה ושלנו אחריו. הוא משגר רקטה אחת, או טיל אחד. או שני טילים. המטוס המיג פונה שמאלה ושלנו אחריו. הוא עולה, שלנו אחריו. הוא יורד. הם נעלמים מאחורי הרכס. אני לא רואה איך הקרב נגמר, אבל אנחנו גם כן שרצים בכיוון הזה, ונתכן שעוד מספיק שיום אז משהו מקצה הקרב הזה, אם קרבות אוויר אינם ארוכים כל כך. אנחנו חודרים עכשיו עמוק אלי השטח. מתרחק, כנראה, אני מיד אראה, אני עכשיו למעלה. הטיל חלף אותנו בצד ימין, ממשיך להתרחק. כרגע נמצא מצד ימין של החרטום מרחוק, אם תסתכל, תראה אור מנצנץ. כן. זה לא חשוב עכשיו. ובכן, האור המנצנץ לצד החרטום מתרחק. זהו אורו של הטיל שחלף ועבר אותנו. טיל אויב. כרגע נראה רק כאור מנצנץ. מפחד, שים לב לעבר היער קטעים, אם יש עוד טילים. ראינו כרגע הבאק האז, וזו הייתה התפוצצותו של הטיל. ובכן, עוד הבאק של טיל. אני כאמור נמצא עכשיו בחוץ, לא בתוך מרכז ידיעות הקרב, והעיניים פשוט צופות. כאן אלה לא מכשירי המקם, אלא העיניים והמשקפות. מחכים לראות. שוב הוראה למערכת נשק להיות מוכן, כפי שהפקודה ניתנת כאן, להעסיק טיל, כלומר לראות עליו. טיל באוויר. אין טיל באוויר, והמערכת הנשק תועסק עליו מיד. יריעה שלנו. תודה רבה, להיות מוכן עכשיו נראים שני טילים באוויר.
שני טילים באוויר. אנחנו רואים את הטיל. הוא נראה כרגע כנקודה זוהרת, ההולכת ומתקרבת. הולכת ומתקרבת, ועכשיו הוא נראה כמין נר דולק באופק, הולך ומתקרב אלינו. כן, אנחנו רואים את... אנחנו רואים... הטיל עכשיו מעלינו. ובכן, הטילים עכשיו מעלינו. השמיים כרגע מוארים, הבקים, התפוצצויות. הטיל עלה, אנחנו כרגע לא רואים אותו. ונעלם. ובכן, מה שקרה הוא, ראינו את הטיל מזנק לעברנו, מעבר לאופק. עולה. הוא עלה מעל העננים כנראה, השמיים מעוננים, השמיים לא מעוננים, ובכן הוא עלה ונעלם והושמד לנראה לעין. אינני עוקב עכשיו אחרי דיווחי הרמקולים ואני סומך על מראה עיניי, הטיל כנראה הושמד. טיל חדש. טיל הושמד. הטיל הושמד, הוא פגע במים. שוב ראינו את הברק העז הזה, ועכשיו באמת ראינו מה מקורו. הטיל פשוט פוגע במים ומתפוצץ, מרים שוב אל מים, ומבזיק הברק הזה שמסמל את סופו. והרמקול אומר שכרגע אין שום טיל באוויר. נפלו למים כל השלושה שראינו רוצים אחרי. ש... אילולא היינו רואים את הטילים האלה ואילולא היינו יודעים שאלה טילי אויב, הרי שלאחר אימונים רבים מאוד של סטילים שאני לפחות השתתפתי בהם, לא הייתי מניח שזה קרב אמיתי אלא שזו שוב חזרה על אימון. הכל מתורגל, אנשים מאומנים למקרים כאלה, זה מכבר, והם נכונים לקבל כל אפשרות. לילה שהיה בתחילה בהיר ואפילו ליל ירח נהיה עכשיו לקראת הבוקר אפל מאוד, מעונן חלקית, הירח אנחנו כבר לא רואים, וכל מה שרואים עכשיו כרגע מהגשר זה... חשוב לי לדעת כמה טילים נורו על ידי האויב. עד כמה שנראה כאן מהגשר נורו שלושה טילים, שלושתם התפוצצו במים אחרי שחלפו אותנו, אחד במרחק של כ-700 מהירכתיים שלנו. אבל עוד קודם היה טיל שנפל, סך הכל מעניין אותי. סך הכל שלושה. וזהו המצב כרגע, מיותר להוסיף מילים. כפי שנתברר לאחר מכן, היה זה מערב טילים בדיוק בנוסח שבוצע בזמנו על המשחטת אחי אילת, אלא שהפעם לא הבינו אנו טרף קל כל כך עבורן. שתי ספינות הטילים המצריות ניצבו ממש בפתח נמל פורט סעיד, ירו את הטילים שלהן ונסוגו מיד אל תוך הנמל, ובכך מנעו מאיתנו להשיב להן כגמולן. אולם התשובה באה בלילה שלאחר מכן, עם הטבעתן של שלושת האוסות המצריות ליד דמיית שבאזור הדלטה, על ידי כוח ספינות טילים אחר של חיל הים. כתבה נוספת מחיל הים, יוסי שילו, שיחה עם קצין בכיר ביחידת ספינות הטילים, על סיפונה של אחת מספינות הטילים, זמן קצר לאחר שהיא חמקה בהצלחה ממערב טילים ליד פורט סעיד. קודם כל, מה הרגשתי היום בחיל הים בכלל בקשר לנושא הזה?
אני יכול רק לספר לך שערב המלחמה, זאת אומרת, לאחר שנודע לי שפרצה המלחמה, ישבתי וכתבתי מכתב, פתק, לילדים שלי. יש לי שישה. לילדים ולאשתי. כתבתי להם, יש הסיפור הידוע שהמלחמה נכפתה עלינו וכדומה, ואין ספק שצהל יצא וידוע לעליונה. יחד עם זאת כתבתי לאשתי ולילדים שהם לא צריכים לדאוג, כי חיל הים של היום זה לא חיל הים של ששת הימים, וזה לא חיל הים של מבצע קדש, ובטח לא חיל הים של מלחמת הקוממיות, למרות שחיל הים תמיד התגעה בביצועים שלו. עשיתי לי עם זה פאר הכלים של היום, אני חושב, מכל הבחינות. העוצמה שגלומה בו היא ענקית. הן מבחינת חימוש, הן מבחינת תמרון, והן מבחינת העובדה שמה שסטיל כזה מסוגל לעשות היום, לא היו מסוגלות לעשות פעם צי שלם של משחטות, שהיו לנו. צי שלם, היו שלוש משחטות. יתר על כן, רמת האימון והביצועים היום של, של החייל בחיל הים, והחיילים פה בספינה לא מכירים את זה, כי הם לא מכירים אחרת, כי הם לא היו בחיל הים של אתמול. אבל אין להשוות היום את המקצוענות של חייל שנכנס לקרב למקצוענות שהייתה לי נניח במבצע קדש כאשר אני הייתי בקרש על אחי יפו במלחמה עם העברים אל האוהל. אין, הבדל של יום ולילה. היום אנחנו עושים בקרב, בירי טילים, את מה שתרגלנו עשרות ומאות פעמים לעשות. משתנה המקום, משתנה הזמן, משתנה מצב הים, משתנה כמות הספינות של האויב. אבל התרגולת בעיקרה זו תרגולת שאנחנו מתרגלים אותה עם ציוד אמין, לא צריכים לחפש תחליפים שפעם היינו משתמשים בהם. פעם היינו אומרים, יבוא מטוס, אז נעזור, נעשה ככה, יבוא טיל, נעשה ככה, יבוא זה, נעשה ככה. היום אנחנו, יש לנו פתרונות לכל סוגי הלחימה, פתרונות בדוקים, מתורגלים ביום-יום, החיילים פה נקראים באימונים בימי השבוע ומימות השנה, אבל זה נושא את פירותיו כשמגיעים למלחמה. חיילים אתמול, הספינה הזו עברה מאתמול ועד היום שתי התקפות טילים. אתמול היא גם זכתה לפגיעות של טילים שלה כשהיא ירתה על האויב. אז החיילים קיבלו את טבילת האש, אבל גם בפעם הראשונה פעלו כמעט כוותיקי מלחמה, אם כי אני משוכנע, וזה מצב מיוחד במינו שקיים בכלי שיט ולא קיים בשום מקום אחר. כי חייל בשדה יכול לסמוך על עוצמתו הוא האישית, אם הוא ירוץ יותר טוב, יסתער יותר מהר, יירה יותר מדויק, יתחבא מאחרי סלע, יחפור לעצמו שוחה, חזקה עליו שהוא יצא יותר בריא מהמערכה מאשר ראהו שלא ידע לעשות את זה. בספינה זה לא ככה. יושב לו בחור בחדר מכונות, יודע שמעיפים עלינו טילים, הוא לא יודע מה הספינה עושה בכל הזמן הזה. כל מה שהוא צריך לעשות זה לשמור מערכת שעונים ולחץ שמן וטמפרטורה וכולו. ואין לו, את ההנאה הזו, נאמר, את הפורקן הזה של חייל בשדה, לקחת אוזי ולהרביץ, או לזרוק רימוני יד, או אני יודע מה. צריך לשבת על יד לוח של שעונים ולהאמין שהמפקד שלו ושאר חברי הצוות יעשו את העבודה שלהם כך שהספינה תצא שלמה מהעניין. אז אני אומר, תאר לך את ההרגשה, ואני מתאר לעצמי, שהחיילים שיושבים למטה בחדר עמיק ושומעים את הדיווחים על טיל באוויר, והם מחכים לרגע הזה שידווחו כבר שהטיל הזה עבר מימין, משמאל, מאחורנית, מלפנים, רק שהוא כבר עבר. אני צריך בשביל זה המון תרגולת, המון כוח רצון, המון החלטה נחושה, לא לעזוב את העמדה ברגע הקריטי. כי אין כמו כלי שיט שבו כל איש צוות תלוי, חייו של איש צוות אחד תלויים ברעהו בצורה בלעדית. כאן צבי שפירה מרמת הגולן. במשך הלילה לא נערכו קרבות משמעותיים, אך מספר רב של טנקים סוריים נפגעו באש שלנו, כאשר הטנקיסטים הסוריים מגלים יכולת לחימת לילה נמוכה ביותר. הקרב נערך מטווח קצר, וקצין צעיר שהשתתף בו אמר לי, הלילה זה לא בשביל הסורים, הם לא יודעים מה לעשות עם מה שיש להם. כוחותינו שנמצאים ליד הגבול ממשיכים להשמיד באש טנקים וארטילריה את שריון האויב, ומאות פגרי טנקים נראים לאורך כל הגזרות. במקומות מסוימים נראה שהסורים ממש אינם תופסים את גודל המפלה וממשיכים להכניס כוחות למלכודת המופעלת ומשמידה כל כלי הנכנס לתוכה. מספר הליקופטרים שניסו לחדור עם שחר לשטחינו נקלעו גם הם למלכודת. חלקם ברחו מיד לאחר שראו את עוצמת הכוח העומד מולם, חלקם הושמדו באש טנקים בעודם באוויר,
וחלקם הושמדו על הקרקע לאחר הנחיתה. מספר חיילים נלקחו בשבי. מטוסי מיג שניסו לתקוף עם שחר את כוחות הקרקע נתקלו באש תופת של כל הכוחות על הקרקע. אני חוזר. מטוסי מיג שניסו לתקוף עם שחר את כוחות הקרקע נתקלו באש תופת של כל הכוחות. היה זה מחזה מרתק בו משתתפים בקונצרט מאות רבות של כלים המנסים לפגוע במיגים. המחזה נגמר בצורה מרהיבה כאשר מטוסים ישראלים הגיעו ביעף מהיר ונכנסו לרדיפה אחר המיגים הנסים. לא הצלחתי מהנקודה בה שהיתי לראות האם הופלו המטוסים, אך בדיווחים שקיבלנו נמסר שחלקם הופל. הרושם הכללי הוא של ציפייה אחת גדולה לקראת שלב הרדיפה אחר כוחות הסורים הנמצאים בנסיגה. ברגע שתינתן הפקודה, יתחיל סוף המערכה. שריון, חיר, ארטילריה ואוויר ייכנסו לתנועה גדולה קדימה כדי לסיים את המלחמה בהשמדה מוחלטת של הכוחות הסורים. כאן צבי שפירה מרמת הגולן. כתבה שנייה, צבי שפירה מרמת הגולן. דורון, קצין צעיר שנלחם מתחילת הקרבות, מספר את סיפור הקרב האישי שלו וכיצד הוא רואה את המערכה כולה. מה שקרה הבוקר, הגענו מבעוד לילה לעמדות, כאשר התקדמנו בערך קילומטר וחצי מזרחה על מנת לוודא שאין אויב בשטח, אויב של בחיר בעיקר, ובבוקר התחלנו לראות, זיהינו דרך מעט מאוד טנקים של אויב, כמעט ולא היו שם טנקים, השמדנו אותם והתחלנו לחכות. באותו זמן מה שהטריד אותנו היה רק ארטילריה, טנקים לא הטרידו אותנו יותר. והגדוד, הכוח שלנו כנראה נערך, התכונן להתקיף. באותו זמן אני, הכלי שלי נפגע מארטילריה, נפל לי פגז מרגמה על המנוע. המנוע התחיל לבור, קיביתי אותו, המשכתי בנסיעה אחורנית, פיניתי את הטנק. הסנח"פ שלי בא איתי אחורה, פינה אותי. באותו זמן שמענו קצין, בפלוגה אחרת דיברנו איתו בקשר, שהסורים עומדים להכניס תגבור לאזור. כאשר הם עומדים להכניס כוח לתוך שטח, שהם הכניסו כוח גם יום ויומיים קודם, לתוך שטח נחות, שבשטח הזה אנחנו שולטים עליו, עומדים בעמדות הרבה יותר טובות, ומשמידים אותם. ראיתם קרבות אוויר? כן, ראינו הרבה קרבות אוויר. קודם כל יש לציין שהטייסים הסורים גרועים מאוד. אני אתמול היינו ארבעה טנקים יחד, זה הסמ"פ, אני, עוד ארבעה טנקים, וירדו עלינו ארבעה מיגים, כאשר לא היה שום מטוס באוויר שלנו שיכול היה להפריע להם, והם הפילו את הפצצות, הם ריקטו אותנו במרחק של כ-50-100 מטר מאיתנו. מוכיח על יכולת גרועה מאוד, כאשר אנחנו רואים שטנקים שמטוסים שלנו יורדים על טנקים שלהם, כל פגיעה בול. קרבות אוויר, ראיתי אתמול שמיראז' ירה על סוחוי, שמטוס שלנו ירה על מטוס אויב. ראיתי שמטוס שלנו ירה על מטוס אויב, במקרתי שלא פספס, זה היה מקרה אחד שראיתי פספוס. מקרה אחר, שני מיראז'ים, שני מטוסים שלנו נגד ארבעה מטוסי אויב, שלושה מטוסי אויב הופלו. כוח שלנו נגד כוח כפול שלהם, כוח שלנו נגד כוח בדיוק כפול שלהם, הופל רוב הכוח שלהם, כאשר לנו לא נפל אף מטוס. יש מקרה שהופל מטוס שלנו. תן הערכה, זה לא את השאלה שלי. בלי השאלה שלי. כעת מה שאני חושב, כאן אנחנו תכף נשמע בקשר, כבר שמעתי שאנחנו משמידים חלק מהטנקים שלהם, משום שאנחנו עומדים בעמדות ואנחנו כבר מכירים את הטווחים, אנחנו פשוט מיום כיפור, משבת, זה כבר שלושה ימים, אנחנו עומדים פחות או יותר באותם מקומות. המורל, סך הכל, יש מקרים שנהרגים, רואים חברים נהרגים אחד ליד השני, או שאתה רואה ש...
פגז נופל לידך ואז אתה נמצא בשוק או בהלם, אבל סך הכל אתה כמעט ולא מרגיש את זה. המפקדים, בחוץ, נציין זה לגבי המגד שלי, או מפקדים אחרים בגדוד, הקול שלהם שלב מאוד, פשוט ממש כמו באימונים. הכל מרגיע, אין, צועקים אפילו פחות מאשר באימונים, זה פשוט מרגיע את החבר'ה, נלחמים, עושים את הכל בשקט, ממש הכל לפי התורה. אל המאירי, רמת הגולן. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. כאן יחזקאל המאירי, הגולן. החדשות כאן בחזית הגולן נזילות מאוד. אתה לא מספיק להשלים את החומר שריכזת בידך, והנה מידע חדש של הרגע האחרון. ובכן, מפנה מכריע חל בשעה זו בחזית הגולן. לאחר מתקפות הנגד שסוכלו במשך הלילה, ולאחר קרבות קשים של שריון בשריון משך הבוקר, נשברו הסורים בנקודות הריכוז העיקריות שלהם, בעיקר בצומת רפיד, והם מוקים עתה קשה. כוחותינו פתחו בתנועות איגוף נמרצות, חלקם חצו כבר את קווי הפסקת האש, הם נמצאים עמוק בשטח הסורי לחיסולו המוחלט של המערך של האויב. כוחות אלה נעזרים על ידי חיל האוויר, הנותן סיוע צמוד ואשר מרכך בסיסים ויעדים גם בעומק המערך הסורי. בצפון הגולן מתנהלים עדיין קרבות קשים לבלימת התקפות הסורים וכן להדיפתו המוחלטת של האויב אל מעבר לקו הפסקת האש. המפנה החשוב חל כאמור בשעה זו. מאז הבוקר היו תמורות רבות. עם שחר פתחו כוחות משוריינים מתוגברים בהמשך מתקפת הנגד להתקפת... להדיפת הסורים בחזית הגולן. במשך 5 שעות לאחר חידוש המתקפה התנהלו קרבות קשים של שריון בשריון בעיקר במרכז הגולן. שכן מסתבר כי הסורים שפתחו אתמול בנסיגה חלקית בעקבות הלחץ הגובר של כוחותינו התאוששו מעט משך הלילה, שבו וייצו את קוויהם, שבו ותגברו במידת מה את המערך שלהם. התקפות נגד שהסורים ניסו לפתח משך הלילה נהדפו. היו אלה למעשה ניסיונות סרק שנדונו מראש לכישלון, שעה שכוחותינו ערוכים באגרוף מחץ. אולם נוכח ריכוז השריון הסורי הגדול שהצטבר בכמה נקודות תורפה לאחר נסיגת הסורים מקווים קדמיים, קשה היה להעריך מה כוונת הסורים. האם לחזור ולהיערך למתקפת נגד מסיבית גדולה, או להתארגן לנסיגה כדי להצטרף לכוחות השריון, הדיוויזיה השלישית הנמצאת בהגנה על דמשק. על כל פנים, כוחותינו התקדמו בביטחה, כשכל ניסיון לבלום את התקדמותם נכשל, כפי שאמרתי, באגרוף מחץ. ניסיון סורי אחר להנחית בכמה מסוקים כוחות קומנדו במרכז הרמה, באזור חושניה, נפח, בגזרה ממנה נהדפו הסורים אתמול, ניסיון זה סוכל במחיר יקר לסורים. המסוקים הופלו ואנשיהם נהרגו. בצומת רפיד, שם אמרתי רוכז... כפי שאמרתי, כוח גדול של שריון סורי, מוקים עתה הסורים קשה על ידי הפצצות חיל האוויר ובהתקפות השריון. כוח זה מובס קשה. טנקים נסוגים לאחור מזרחה, ולא מעט טנקים ניטשים על ידי הצוותים שלהם, בעדיפה ממשומה להימלט ברגל. עד כאן.